שמי כפיר בויום, סטודנט שנה ג' לתואר ראשון בכלכלה וניהול. התואר פה משלב שני תחומים של כלכלה וניהול בתואר אחד, מה שפותח אפשרויות תעסוקה רבות. יש כאן מגוון של מגמות לימוד לבחירה, ארגוני שירות, משאבי אנוש, שוק ההון ויזמות. אני אישית בחרתי במסלול הכללי, מה שמאפשר לי לבחור איזה קורסים שאני רוצה וללכת לתחומים שמעניינים אותי. דבר ייחודי שיש במכללה זה האפשרות להשתלב בשוק העבודה תוך כדי הלימודים. יש מה שנקרא התמחות מעשית. אני אישית פעם בשבוע הולך לחברה שנקראת Future First, חברה שמתעסקת בנדל"ן, ביטוחים ושוק ההון. אני גם צובר ניסיון תעסוקתי וגם יוצר קשרים אדירים שלא הייתה לי אפשרות ליצור במקום אחר. כל זה תוך כדי ליווי צמוד של בית הספר. רוב המרצים במכללה מגיעים מהמגזר העסקי או הציבורי, בעצם מחברים אותנו למה שקורה בשטח. הדוגמאות שהם מביאים לנו זה דוגמאות של היום-יום. מעבר לזה אני יכול להגיד שהמרצים מכירים אותי בשם הפרטי. אני יכול לשלוח להם מייל בכל שעה שהיא ומקבל מענה מיידי. בנוסף, במסגרת הלימודים אני משתתף בפרויקט יזמים צעירים. אני מנחה קבוצה של ילדים שהמטרה היא להקים חברה, להמציא מוצר ולפתח אותו. זה מלמד המון ומעבר לכל זה מקנה לי נקודות זכות בתואר. מבחינה חברתית כיף פה מאוד. אגודת הסטודנטים מארגנת ימי כיף, הפנינג של פתיחת שנה, מסיבות של סטודנטים במכללה, פשוט שובר שגרה ויוצר קשרים חברים חדשים. לסיכום אני רוצה להגיד שלפני 3 שנים הייתי במקום אחר והתלבטתי אם ללמוד בכלל ואיפה ללמוד ומה ללמוד, והיום שאני רואה את עצמי עוד חצי שנה מסיים תואר ואני רואה איפה הבוגרים של המכללה משתלבים בשוק העבודה, אני יודע שעשיתי את הבחירה הנכונה. בהצלחה לכולם.